אנחנו רוצים לומר שלום לדניאל נאסר, אחד מאלפי בני העדה הדרוזית שחצה את הגבול כדי לסייע לבני משפחה בסואדה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לך ולכל הצופים. דניאל, אני מבין שגם בשעה זו שאנחנו מדברים, יש לא מעט בני משפחה שלך מעבר לגבול, שאתה לא מצליח לאתר אותם, לא יודע מה המצב שלהם. נכון, אחי, עד עכשיו אין נתונים רשמיים, אבל אם אנחנו נחבר את התמונה מיום שלישי ועד היום, אנחנו יכולים להעריך שיש לנו מעל 3,000 הרוגים בכלל הטבח הזה, במעשה הטבח הנורא שקורה בסואדה, נעדרים וחטופים, הרשימה כל הזמן מתעדכנת, זה עצוב, עצוב מאוד. מה אתה יודע על בני המשפחה שלך באופן אישי, שנמצאים שם מעבר לגבול, ועד כמה אתה מצליח בכלל לתקשר, לדעת מה מצבם? שלשום נותק הקשר לסואדה כמעט, כולו עם בני המשפחה שהם כפרים ממש, לא ממש במרכז העיר, שהם כפרים מסביב לסואדה עצמה, שהם גם כפרים דרוזים. נותק הקשר, הדרוזים בסוריה עוברים טבח אזרחי, אכזרי, על רקע הדת, רק בגלל היותם דרוזים. בשבוע האחרון אנחנו לא מפסיקים לקבל סרטונים של מעשי טבח בילדים, באנשים, בקשישים, בסקנים, שורפים אותם, עורפים להם את הראשים, זורקים אותם מבניינים רבי קומות תוך כדי שהם יורים בהם. פשוט מזעזע, פשוט מראות שאי אפשר לתאר. דניאל, אתה יודע על בני משפחה שלך שנרצחו? אני יודע, ויש גם נעדרים, יש גם חטופים. משפחת נאסר היא משפחה נרחבת, ולצערי הרב, כן, לצערי הרב. מה אני ראית? לא יכול להקריא את השמות, אבל יש מלא שמות, אני בטוח שראו אצלכם במערכת. אני מניח. מה ראית כשעברת לצד הסורי? תקשיב, הדרוזים בסך הכל, כמו בכל העולם, הם אנשים פשוטים, עם טוב, עם רוצה שלום, רוצה לחיות, עם תקווה לשלום אזורי, הם, אתה יודע, ברובם המוחלט הם חקלאים, הם אוכלים ממה שיש באדמה ליד הבית או בחצר, הם לא, כאילו, לא כמו שמתארים אותם עכשיו בתקשורת הזרה ובתקשורת הסורית של המשטר דאעש, ז'ולני. זה לא עם שתוקף, היסטורית אפילו, הדרוזים אף פעם לא תקפו, לא בזזו, לא עשו מלחמות. וחיו אפילו עם הבדואים לא עוד לפני ז'ולני, עוד לפני אל-אסד. אז כל התיאוריה שמתארים אותם בתקשורת ואל-ג'זירה ובערוצים העוינים האלה, אני לא... תשמע, אנחנו שומעים על התארגנות של כל מיני דרוזים ישראלים, יוצאי צבא, שמנסים אולי לחשוב על אפשרות להתארגן ולהיכנס כאיזשהו סוג של כוח צבאי? אתה מכיר את זה? מנסים, תקשיב, יש ניסיון לבנות תוכנית מוסדרת מול משרד הביטחון, מול הצבא, מול הגורמים המקצועיים לעשות את הדבר הזה, אבל אי אפשר לחצות ולרוץ בלי התוכנית המסדרת, בלי התמיכה הנרחבת שצריכה להיות בעניין הזה. דניאל נאסר, גם פעיל הסברה למען הדרוזים, אבל גם אח ודוד ובן דוד של לא מעט דרוזים שנמצאים מעבר לגבול, ואתה דואג מאוד לשלומם, וגם אנחנו. שכל מי שצופה בנו, תשתפו, תפיצו, תדעו מה קורה, תעזרו לנו לפחות בצד הזה, בצד ההסברתי. הקהילה הבינלאומית חשבה שאפשר לנהל משא ומתן עם דאעש ז'ולני, והם עוד ידעו שזה לא נכון וזה לא אפשרי לטווח הארוך. הוא התחיל עם העלווים, נוצרים, דרוזים, אולי גם הוא יהיה בקריית שמונה. אז דניאל, נאסר, צריך להסביר, ואני מבקש שכל מי שצופה ויכול לעזור בדבר הזה, שיתחיל לעזור. דניאל נאסר, אנחנו כולנו תקווה שהאירוע הזה ידעך, וכולם יוכלו לחיות בשלום. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לכם.